שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו באמצעות היוטיוב וללחוץ על הכפתור האדום הזה. אנחנו מזמינים אתכם, או אז תהיו חברים שלנו, מנויים שלנו. תודה לכם אם תעשו את זה, ותודה לכם שאתם איתנו. ואנחנו בהמשך הסדרה, מסע בזמן, עם איש הזמן, הזמן העתידי, העתידן, הפרופסור דוד פסיק, שלום לך. שלום רב. ושוב, תודה על כל ההרפתקה הזו שאנחנו עושים. אנחנו נמצאים בהמשך של הפרק הקודם, שנקרא מלחמת האזרחים, כך קראנו לו, סרקנו אותו, עיינו בו, והשאלה שאני רוצה לשאול אותך, טוב, חלילה וחס הייתה מלחמת אזרחים. אתה אגב ציירת בפרק הקודם, אומר לטובת אלה שלא ראו, אם תהיה מלחמת אזרחים, אתה סבור שהיא תהיה איומה ונוראה, אבל קצרה ומצומצמת, ולא משהו כמו במדינות שלחמו כולם בכולם. יפה. קצת יצאתי אופטימי מהדבר. מלחמה, אבל קטנה מאלה. מה יקרה אחרי המלחמה? איך תיראה החברה? מה יקרה במדינה? בדרך כלל, אחר מלחמת אזרחים, הישות הלאומית הזאת צריכה להגדיר לעצמה את הייעוד ההיסטורי שלה בסיפור חדש. של העמים. הייעוד הזה צריך להיות ייחודי לה, והוא צריך להדהד טוב מאוד פנימה, ש... 98 אחוז מהזרמים יסכימו לייעוד הזה, וזה צריך גם להדהד החוצה כדי שהעולם יגיד, אה, ah, יש לכם משהו מעניין לתרום לאנושות. זה שלמשל של, מדינת ישראל נמצאת בשלב בהיסטוריה, שלב שהרבה מאוד קבוצות ומדינות ולאומים בעולם לא מקבלים את קיומה, זכות קיומה כדבר מובן מאליו. זה משום שאנחנו לא יודעים לומר רק מהי ייעוד שלנו, מלבד זה שאנחנו רק בנינו בית לאומי ליהודים על מנת שהגורל לא יחזור עליו. זה לא מספיק. כי הרבה מאוד אנשים אומרים, בסדר, זה היה בעבר, היום אתם יכולים לחיות בכל מקום. כיהודים, אתה יכול להיות בצרפת, אתה יכול להיות באנגליה, אתה יכול להיות בניו זילנד, אתה יכול להיות בכל מקום. למה אתה צריך מדינה בשביל זה? אז אנחנו צריכים לבוא לומר, לאנושות זה הייעוד שלנו, וזו התרומה של הייעוד הזה להיסטוריה של המין האנושי. האמריקאים למשל עשו את זה. הרעיון הזה של אחרי מלחמה קשה של חופש הפרט, זה לא <coughs> רעיון חדש, אבל זה רעיון שהתרומה שלו לאנושות היא בלתי רגילה, זה גרם לפרץ בלתי רגיל של יצירתיות בזה שאתה אומר, אני המרכז, אני לא נתין של איזה טירן. מלך. אוקיי, okay, של איזה טירן uh, כלשהו, אלא יש לי זכויות, יש לי מעמד, המעמד הזה נותן לי את האפשרות לפרוץ דרכים, להיות יזם, להיות חושב, להיות יצירתי. והדבר הכי חשוב, המעמד הזה נותן לממשל uh, back uh, למקרה שיש מלחמות, למקרה שיש אתגרים, That's שהוא right. יכול לסמוך על האזרח. שיוציא את הממשל מהמשבר. אם הבנתי את מה שאתה אומר, תקן אותי אם לא, אתה אומר ככה, אם יש אחדות אחרי ברית הגורל, אחרי שלב ברית הגורל שדיברנו על אודותיו, אם יש בעקבות מלחמת אזרחים איזושהי התנקות, איזשה, איזשהו תהליך של הבראה, ויש ליכוד, התלכדות סביב אידיאות חדשות, אם פורץ משבר מלחמתי, כולם הם בעניין, נכון, ולא יגידו, זה לא מעניין אותם. זה יותר. לא שלי, אני לא חלק מזה, וכן הלאה, וזה בעצם עוצמה בלתי רגילה, כי לפני כן, בדרך כלל, כאשר זה לא ברור, אז יש מצבים שזה לא בשבילי, למה? לא, אני את שלחת את, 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 לא את לא הילדים שלך, אני לא שלח את הילדים שלי, כאלה דברים מתרחשים. אחרת, ה, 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 כמובן, בדרך כלל מדינות שלא מצליחות לצאת מברית הגורל, או שמושכות את זה זמן רב מדי, זה יכול להיות בעוכריהם, כי האזרח מתנתק מהממשל שלו, והממשל יכול להגיד מה שהוא רוצה, וזה לא יעזור לו. זה דבר אחד. אירופה, למשל, הצרפתים עשו את זה גם כן, מחמת אזרחים איומה, אוקיי? הם בנו רעיון, אוקיי, פרטרניטה, גליטה, הרעיון הזה שמאחד עם, ובעזרתו בונים, מנסחים חוקה. כי למה מדינת ישראל אנחנו לא מצליחים לנסח חוקה? כי אין לנו איזה רעיון של ייעוד לאומי, ברור. אוקיי, יש לנו ייעוד דתי, יש לנו ייעוד כל מיני מושגים מהסוג הזה. אבל אין לנו ייעוד לאומי, כי אף פעם לא היינו לאום גם במדינת ישראל. תמיד היינו ממלכה, היינו נתינים של כל מיני מקומות, אבל לא היינו לאום. בכל מקרה גם הלאומיות היא דבר חדש. אז בדרך כלל זה הדבר המאפיין אחר מלחמות אזרחים. שאלה גדולה כמובן, מה יכולה להיות אותה ייעוד שצריכה להיות מוגדרת בשתי מילים, לא יותר מזה, זה לא שלושה מילים, צרפתים זה מסובך, אוקיי? בבקשה. אז השתי מילים הללו צריכות לנבוע מתוך העבר שלנו, הספרות, תדור. המסורת הקנונית, וה... רגע, קודם כל את הנוסחה. היא צריכה לנבוע כמובן מהעבר, וצריכה להביא... מהעבר להדיע... זאת אומרת, מעבר זאת אומרת, מהדת היהודית, מהזיכרון היהודי, מההיסטוריה, מהספרות הפנטסטית. נכון מאוד. תנ״ך, תלמוד, נכון מפרשים. מאוד. נכון, וכמובן מהבנה חדשה של האתגרים של ההווה ושל העתיד של האנושות, כי אנחנו צריכים להדהד גם כלפי חוץ. לעשות איזה ערבוב, לבוא עם איזה רעיון. למשל. שאני okay? אומר. ‫אז euh, אתה ואני נמצאים בדור המדבר. אנחנו לא מסוגלים לצאת מהקופסה הזו של ברית הגורל. ‫בשביל זה, זה אנחנו תקועים בתוכה. אתה בספר שלך כן מציע. 아, בספר אני מציע אז בוא רעיון. כאן על השולך, רעיון אני אוקיי? למשל, אני מציע... תגיד לי, אני צריך לסחוט את זה ממך? כן, <מוכר> כי לא, תראה, אני לא באתי פה לקדם לא, לא, את עצמי. לא, אני באתי זה. להראות את הדברים כפי שהם מתפתחים. אה. הרעיון הוא... שאנחנו צריכים להוסיף איזשהו נדבך על איזשהו רעיון, כי אנחנו אומרים שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית, אז אנחנו צריכים להביא משהו מהיהודיות שלנו, mm -hmm. וה... ולהוסיף מה... משהו לדמוקרטיות של... של המין האנושי היום, שצומ�... כדי לחדש. שצומח מתוך המפגש הזה. ו... וצריך לחדש גם לדמוקרטיות בעולם, שזה מה שידעד החוצה. אז למשל, אחת הבעיות הגדולות של הדמוקרטיות היום בעולם, זה שהרעיון הזה של חושב, חופש הפרט הפך את האדם למרכז העניינים. ובעצם בגלל שכל אחד הפך להיות למרכז היקום, אז החברה התחילה להתפרק. אנחנו קוראים לזה אטומיזציה של החברה. אנחנו רואים את זה בכל מקום. מה זה מעניין אותי, כל אחד אומר, מה אחרים? מעניין אותי, אני. מה זה מעניין אותי שיש, שיש מגפה? אני לא רוצה שתשים לי חיסון. מה, למה? כי מה, אתה לא ככה. תיגע בי, אני, אני, זכויות הפרט שלי אומרות שאני לא תשים לי חיסון, אבל אתה גורם ל, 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 להתפתחותה של לא העם, לא מעניין אותי. לא אכפת לי בכלל, כן. לא מעניין אותי, האטומיזציה הזו, זה שכל אחד מרגיש את עצמו בדמוקרטיה, שהוא המרכז של המרכז, זה גורם לצרות, אנחנו צריכים להוסיף לזה נדבך על מנת לתקן את זה. אז מה שאני למשל הצעתי בספר, זה לבוא לומר, אוקיי, יש איזה רעיון ביהדות של... האדם הפרטי, תפילת היחיד ותפילת הציבור. יש, יש הגדרה מה זה ציבור. לציבור הזה יש זכויות, לציבור הזה יש חובות. אז אני אומר, אוקיי, בוא נעשה במקום חופש הפרט, בוא נקרא לזה חופש הכלל. ואני מגדיר איך היהדות הבינה מה זה ציבור ומה זה כלל. מחפש אם יש הבנה חדשה... במדעים החדשים, בפיזיקה ובמתמטיקה, מה זה קבוצות מסוג חדש, עושה ערבוב ואומר, אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים להוסיף נדבך על חופש הפרט שהוא יהדהד היטב, גם פנימה, בגלל השורשים המסורתיים שלו, וגם החוצה, אתה, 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 אתה פותר בעיות של המדינות העתידיות בעולם, של הדמוקרטיות העתידיות, על זה שאתה נותן איזושהי שכבה חדשה של... שגם הכלל יש חופש מפני הפרט. עכשיו, זה יכול להישמע אומנם עם אוזניים אה, קצת אה, רגישות למעין אה, קומוניזם או אה, mm -hmm. סוציאליזם, אבל אני מגדיר את זה אחרת לחלוטין, כי ההגדרה של יהדות אה, של כלל הוא לא הגדרה של, אה, של הכלל כפי שהתפתח בתרבויות אחרות של סוציאליזם וקומוניזם. וזו רק דוגמה, אני מביא את זה כדוגמה, אנחנו צריכים לבוא עם רעיונות שמחברים עבר, הווה ועתיד. לתמצת אותם בשתי מילים ולומר הנה זו התרומה שלנו לאנושות, זו התרומה שלנו למדינה, מה זה מדינה יהודית? כי אנחנו אומרים אנחנו לא רק מדינה ליהודים, בהגדרה של הקמת המדינה היה מדינה יהודית, לא מדינה ליהודים בלבד. אז לי. איפה היהודיות שבה? זו הסוגיה שאפשר, ואנחנו צריכים לפתור אותה, ואפשר לפתור אותה הסוגיה, בעזרת בית יהוד. ועל הסוגיה הזו מרבים להתכתש כאן בארץ בדיוק. היום. זה וזה טוב. מצוין. נכון? תגידי. כי תגיד אנחנו לי. בעצם התחלנו את התהליך של הבירור. אוקיי, מהם הגבולות של דמוקרטיה, איך זה חודר לתוך היהדות, מה ההבדל בין יהדות קלאסית שהתפתחה אלפיים שנה לבין מושגים דמוקרטיים חדשים. אנחנו, כל מה שמתרחש היום במדינת ישראל, כל העימותים, הם בתוך, בתפר הזה, בהגדרה, בין דמוקרטיה לבין יהדות. ויש כאלה אומרים, אז תשימו בצד לגמרי את היהדות, ויש כאלה אומרים, תשימו בצד את הדמוקרטיה, אבל אנחנו צריכים לייצר איזה בליל חדש, איזה משהו, אה, יצירה גדולה. היצירה הגדולה של היהודים במאה ה-20 זו הציונות. שבעצם מהי הציונות? היא באה ואמרה, בוא ניקח כלי מודרני חדש, שנקרא דיפלומטיה בינלאומית. ולאומיות. ולאומיות, אוקיי? דמו... אוקיי? ו... ו... ובעזרתו... בעזרת המושג החדש הזה, בואו את בית לאומי. שזה היה הדבר <אצלחה> הגיוני <רגמי הצלחה> של הרצל. <ארסל> בלתי רגיל. שהוא דיבר דיפלומטיות מודרנית, קונגרסים והצבעות וכל מיני שטויות שהכול נכון היה... נכון מאוד, היה מאוד. בשלב מסוים בן גוריון אמר, זה לא מספיק. נכון. אנחנו צריכים גם להיות uh, כלכלה וגם צריכים להיות צבא וגם צריכים להיות... זה לא מספיק הדיון הפשוט הזה, עכשיו הדיפלומטי. אני, עכשיו אני ברשותך רוצה לקחת אותך... זה קצת רומנטיקה, בסדר? אפשר? אתה הרי גם, לא, גם רומנטיקן אפילו שאתה עוסק בעתיד. <laughs> זה אגב מעניין, רומנטיקה של העתיד, <laughs> על זה <laughs> לא חשבתי אף פעם. <laughs> שמע, אני רוצה להתבונן בשני הטיפוסים האלה, ולהוסיף להם, בן גוריון והרצל, ולהוסיף להם, נניח, את הרב קוק, הרב ריינז, שקצת הוא עם זוהרו בחברה הישראלית <laughs> הכללית. הציבור הדתי-לאומי עדיין <laughs> יודע היטב <laughs> <יודע laughs> <את laughs> מה <laughs> תפקידו <laughs> של האיש החשוב-חשוב חשוב הזה, <laughs> ולשאול... אותנו את השאלה הבלתי ניתנת להישאל, יש לנו היום בסך הכל בהתבוננך, ימינה או שמאלה, אישים בסדר גודל כזה? לא. נכון שזו בעיה? זו הבעיה, בשביל זה אנחנו נמצאים בתקופת המעבר. כי האנשים מהסוג הזה, זה אנשים שלא גדלו. ענקים, נכון? ענקים, אבל, אבל כיוון שאנחנו בתקופת מעבר, לא יכול להיות שיהיו כרגע אנשים מהסוג הזה. זה רק הדור של הילדים שלנו, שהם יהיו מנותקים מדור המדבר, מדור ההקמה של המדינה. הם כבר יהיו בתוך מדינה, מובן מאליו, וזה... עכשיו אוקיי, אנחנו צריכים להיות יצירתיים. הדור הזה עדיין לא קם, אבל הוא חי כבר בתוכנו. הילדים האלה כבר נמצאים בתוכנו. הם נמצאים בבתים של הרבה מאוד אנשים כרגע, שככל שהם יגדלו, יהיה להם חשיבה בהירה לבעיות, חשיבה בהירה לפתרונות. וכמובן, הם יאחדו אותם, יגבשו אותם באיזשהו הליך של הגות, או הליך דמוקרטי, או הליך כלשהו, ויציעו אותו לעם. זה יכול להיות מישהו שיצוף על פני כולם, הסמל ו... של זה. כמו שהרצל היה סמל של תהליך גדול שהתרחש. ומדהים, כולו שמונה, תשע שנים, זה הכול. זה הכול, נכון. אין דברים כאלה בהיסטוריה. <אח> שמע, גם בהיסטוריה שלנו. שמע, לקראת סיום, אני רוצה להוליך אותך... אני לא יודע איך לקרוא לזה. אני רוצה לשאול אותך לגבי משהו שהוא כולו יושב על הוויכוח הפוליטי היום, אבל אני כל הזמן רואה בו את השורשים העמוקים של דיון עקרוני בשאלת הזהות של היהודים. זה מהגדרה טיפה שונה מאשר להגיד זהות יהודית. והוויכוח הוא על הנכד. אני רוצה להעמיד בפניך עמדה שאולי יפתיע אותך שזה מה שאני חושב. סבור. שאכן צריך לבטל בחוק השבות כמה וכמה שכבות וקומות. למשל, אני לא רוצה שיבואו, ואני לא פוליטיקלי <s> קורקל בעניין, וגם השאימים אותי בגזענות, ולא אכפת לי כל כך, אני לא רוצה גויים שיבואו לכאן. הרזונדטר של המעשה הציוני הגדול, של, של ה-70, 80, 100 שנים בעצם, הוא נועד למדינה, כי ייעוד נועד למדינה לבני העם היהודי, והעם היהודי חשוב בעיניי, ואני רוצה בהמשך קיומו, בהמשך שרידותו. ‫אז אולי צריך לשנות את חוק השבות ‫בשאלה איפה עוצרים? ‫אה, חתיכת <שתי> שאלה? שאלה <laughs> ‫-חתיכת שאלה רצינית. ‫שתי תשובות שעוברות במקביל, אוקיי? ‫שלא יהיה לנו ספק, ‫חוק השבות הוא רק לשעתו. ‫הוא לא יכול להתקיים. ‫-אז. ‫כן, זה היה לשעתו, להקים את הבית הלאומי. ‫הוא לא נכון להמשך הדרך ‫של מדינת ישראל. כי? כי קודם כל יש בו מידה מסוימת של גזענות, אין ספק. אז... ואם אנחנו רוצים... רגע, ואנחנו, אם אנחנו רוצים להיות חלק מהעולם ולקבל את ההכרה העולמית לזכותנו להתקיים, אנחנו צריכים להדהד החוצה גם מידה מסוימת של הבנה שיש בזה גזענות מסוימת. רגע, רגע, לא, לא אל, אל לא תקרוץ לי. טוב, לא להתנפל. בסדר, לא להתנפל, לא להתנפל. אני יושב. לאט לאט. אוקיי? אנחנו צריכים לשנות אותו. כל המדינות עושות את זה. ארה״ב, מה, היא גזענית? שיש לה חוקי הגירה? לא. יש כל מדינה חוקי הגירה, לפי סטנדרטים מסוימים. בואי נעזוב את ארה״ב כי זה... לצרפת סוגע... וקנדה, לא משנה מה. אנחנו צריכים לשנות את חוק ההגירה, חוקי הגירה למדינת ישראל, שלוקחים בחשבון גם את יהדותם של אנשים, גם את תרומתם העתידית של אותם אנשים שעולים, כמו כל מדינה אחרת. זהו, לא לא, זהו, פשוט מאוד. אבל... אך ורק לעלות לכאן, אך ורק בגלל שאתה יהודי, זה כבר לא, לא תקף ולא ימשיך להיות תקף. זה ברור לנו, אני כבר כתבתי על זה לא מעט, שנות ה-40 אנחנו נשנה את חוק השבות. יש לנו כרגע עוד איזה 15 שנה, 20 שנה לכל ויותר, שאנחנו נתחרבש ונריב וזה, אנחנו נשנה את חוק השבות. אגב, אני נמצא עם קבוצות שכבר התחילו לעבוד על חוק שבות אחר, אוקיי? אנחנו נמצאים כרגע בשלב שבו אנחנו מתחילים לדבר על חוק הנכד. ופה אנחנו, אני נותן לך את התשובה האחרת, אוקיי? ואני מקווה שאנשים יהיו בקשב, כי זו תשובה לא פשוטה. הדבר הזה שנקרא הגדרת מיהו יהודי, הוא סוגיה שאנחנו כבר מתעסקים בה כבר אלפי שנים. והיו הרבה מאוד עליות ומורות בתהליך הזה. הנקודת ציון מאוד חשובה הייתה עזרא ונחמיה, שהם שינו את הגדרת מיהו יהודי. מאב לבן, לאם, לילדיה, אוקיי? זאת אומרת, זה לא חתום בסלע באיזשהו מקום. אפשר לחשוב אחרת על תהליכים. אפשר. השאלה כמובן אם הנכד הוא הבעיה פה, או שהבעיה היא אחרת. אני לדעתי, הנכד זה לא הבעיה. המילה הזו, נכד, זה אומר שאתה צאצא של יהודים. יש הרבה מאוד אנשים מזרע ישראל. אז מה? אז מה? בדיוק, אז מה, אם אתה מזרע ישראל... ואין אז... לך שום זיקה אמיתית, זו הבעיה. לא, אבל זאת לא, ש... זאת לא הבעיה, אם אין לך שום זיקה אמיתית, אתה... מאוד קשה להיות. ואתה בא לכאן, אבל היום 70 אחוז מהעולים... נכון, נכון, אבל רגע אחת, אבל למה הם לא מוגדרים את עצמם okay. כיהודים? משום שאין להם אל אלטרנטיבה להפוך להיות יהודים, הרבה מאוד מהם היו רוצים להיות יהודים. הרבה מאוד. עכשיו, השאלה היא כמובן איך אתה עושה תהליך של גיור, איך אתה מקל עליהם, איך אתה מקבל אותם. צריך לזכור שאיך שגיירנו אנשים לאורך אלפי שנים, לא יכול להמשיך במדינה ריבונית ולאומית. זה, זה יהיה חייב להשתנות. עכשיו, אני לא בא, אומר את דעתי, אני אומר תהליכים. זה ילך וישתנה. אני רק אומר לך הערה, אה, לא הערה, מבט. אני מסופק לגבי סוגיית הגיור, כי בכל זאת זה נתקבע בתולדות ובתודעת היהודים במשך אלפי שנים רבות מאוד, ואני מסופק עם הנושא של הגיור, הוא הנושא. אני סבור שהנושא הוא בסופו של דבר מי רוצה לעלות לכאן, ולמה הוא רוצה, ומה הוא רוצה לעשות כאן, ואם האדם שאיננו מי... אגב, אותו דיון היה בין תלמוד בבלי לתלמוד ירושלמי. התלמוד הירושלמי הר הרבה יותר קל בנושא הגיור. הוא אומר, הוא אומר באת לי, לקבוצה של יהודים, אתה חלק מהתרבות, אתה יהודי. זו התפיסה של התלמוד הירושלמי. התלמוד הבבלי, שהיה צריך להיות מאוד קשוח כדי שהיהודים לא יצאו, אז גם יקשו על הכניסה. אבל הוויכוח הזה הוא בין אלפיים ומאתיים שנה לפחות. דוד פסיג, כדרכך בקודש, הארת את דרכנו, הפעם לא רק לעתיד, אלא גם לעבר, אוקיי? <laughs> <laughs> <Okay. laughs> העתידן, הפרופסור דוד פסיג, תודה רבה. אנחנו נמשיך במסענו, המסע הזה בזמן, ואתם, גבירותיי ורבותיי, מוזמנים גם לצפות בנו דרך היוטיוב וגם לחוץ על הכפתור ולהיות מנויים. הנה, אתם תראו עכשיו את הכפתור האדום. <coughs> תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.